היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זהו סרטון שאני הולכת קצת לחפור לכן, כי א', גם התגעגעתי לדבר, וב', אני חושבת שזה הכי הכי כואב לי, כי אני שומעת את הסיפורים האלו כל הזמן וזה מאוד קשה, במיוחד למי שבתחילת הדרך והיא לא מנוסה ואין לה מספיק ביטחון והיא לא יודעת איך להתנהג. זה מביא אותה אפילו למצבים של בכי ותסכול ופשוט לצאת מהתחום של בניית ציפורניים. יש לי ותק בתחום של 15 שנה, וגם אני, כמו כל אחת ממכן שמתחילה בדרך, גם אני הייתי חסרת ביטחון. הרבה בנות אומרות לי, הלוואי שהיה לי את הביטחון שלך. הביטחון הזה נוצר במהלך השנים, במהלך העבודה, המיומנות, הדיבור עם האנשים. רק אז קיבלתי את הביטחון, אבל אני בדיוק כמוכם. גם אני בתחילת הדרך הייתי גם בוכה מלקוחה שהייתה צועקת עליי, או הייתה מתקילה אותי, או הייתה מלחיצה אותי, ולא הייתי יודעת מה לעשות. הרבה פעמים כמעט נשברתי ורציתי לפרוש. הכותרת של הסרטון הזה באמת, אני יודעת שהיא נשמעת מוזרה. מה זאת אומרת אני אפטר את הלקוחה? זה באמת ככה, לקוחה יכולה לפטר אותך. היא לא באה יותר לטיפול, זהו, את לא רואה אותה יותר. מבחינתה היא פיטרה אותך, כי כל לקוחה כזאת היא תוספת למשכורת שלנו. ברגע שהיא לא מגיעה, המשכורת שלנו יורדת, כי אין לנו בוס בסוף החודש שמשלם לנו משכורת. הלקוחות הן המשכורת שלנו. אבל גם את יכולה לפטר לקוחה. את לא אמורה לסבול, את לא אמורה להתעצבן, את לא אמורה להיכנס לייאוש, ואת לא אמורה לפקוט. שתקום בונה ציפורניים אחת, רק אחת, אם היא חדשה בתחום, או אם היא ותיקה בתחום, ותגיד לי שמעולם היא לא בכתה בגלל לקוחה. אין כזה דבר, אני לא מאמינה אפילו. כל אחת מאיתנו בונה ציפורניים, יצא לה לפקוט בגלל לקוחה. עכשיו, זה לא בגלל שהן רעות, זה בגלל שבאמת הלקוחה לא מודעת למה שהיא אומרת לנו. אני מדברת על הדרך. יש דרך להגיד למישהי, אני לא אוהבת את העבודה, אני לא אוהבת את המריחה, נשברה לי ציפורן, התקלף לי הלק, העבודה התרוממה לי. יש דרך להגיד את זה. הבונת ציפורניים יותר כואב לה מהלקוחה עצמה שהיא מתעצבנת. לנו יותר כואב, כי יש לנו הרגשה נורא לא נעימה, אנחנו לקחנו כסף, אנחנו רוצות את הלקוחה, אנחנו רוצות שגם היא תהיה מאושרת וגם היא תהיה מרוצה מהעבודה שלנו וגם שהיא תמשיך לבוא אלינו. אבל הלקוחה לא רואה את זה ככה, הלקוחה רואה את זה בצורה אחרת לגמרי. ואם אתן מבינות את זה, תוכלנה גם להתמודד עם זה ולא להיכנס לטראומה ועצבים וייאוש בתחילת הדרך. אז כן, יש דבר כזה, לא רק היא יכולה לפטר אותך, גם את יכולה לפטר אותה. יש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת. ויש לך כוח של צבא שלם, אחת נגד כולם, זה עושה אותך למה שאת לוחמת. אנחנו נמצאות בסוג של בועה על שולחן העבודה כאן. הלקוחה יושבת פה ואת יושבת פה. הטיפול הוא מאוד אינטימי, הוא מאוד אישי. אנחנו נוגעות לה ביד. זה הרגשה שונה ואחרת לגמרי, כמעט מכל טיפול שאני מכירה. למשל קוסמטיקאית גם יכולה לגעת בלקוחה, אבל אין את הישירות בעיניים, את המבט, את השיחה. כי כשאני נמצאת אצל הקוסמטיקאית, אז אני שוכבת ועוצמת עיניים. זה לא אותו דבר. וכשאני נמצאת אצל הספר, אז הוא גם נוגע בי, אבל האינטימיות הזאת, עם כל הרעש של הפן, זה לא אותו דבר. במיוחד שיש עוד נשים במספרה שמחכות. כשלקוחה מגיעה לבונת ציפורניים, הם בסוג של בועה של שעה. הן ביחד, האנרגיה טובה.
היא מספרת לה, הלקוחה שופכת הרבה מאוד פעמים את הלב כשהיא מתחברת לבונת ציפורניים, היא שופכת את הלב, היא מספרת. לפעמים אנחנו מתרגשות, קרה לי כמה פעמים שהלקוחות סיפרו לי סיפורים, אני בחיינית, כן? אבל כל כך התרגשתי והתחלתי לבכות. זה יכול להיות שהיא בזוגיות טובה והיא לפני חתונה, זה יכול להיות שהיא כבר בהיריון אחרי כל כך הרבה טיפולים. זה יכול להיות הרבה מאוד דברים. ולכן כשלקוחה פוגעת, ואני אומרת את זה במרכאות כי אני לא מאמינה שהיא בכוונה, היא רוצה לפגוע בנו, אז כשהיא פוגעת ואנחנו נעלבות, אנחנו לוקחות את זה מאוד קשה. קודם כל, בלוק. הלקוחה לא חברה שלך. היא יכולה להיות חברה שלך 10 שנים, לבוא אלייך לטיפול, ואחרי 10 שנים מספיק שמשהו אחד לא יהיה טוב והיא כל כך תכעס, היא לא חוזרת אלייך, נגמרה החברות. זה משהו שזה האלף בית שאת צריכה לדעת לפני שאת מתחילה בכלל בתחום. אין מקום בכלל להיעלב. חברות יש לנו מחוץ למכון, מחוץ לעבודה שלך, לא בעבודה שלך. עכשיו נכון, יש מקרים שאני שמעתי שבונות ציפורניים מאוד התחברו ללקוחות, אבל אני יודעת מתוך ניסיון שמספיק שיהיה משהו אחד שהיא לא תהיה מרוצה, אז היא לא תבוא וגם החברות תסתיים, כי יהיה את ההרגשה הלא נעימה הזאת. אתם מבינות על מה אני מדברת? יהיה הרגשה לא נעימה בשביל לשמור שוב פעם על קשר. אז אני לא אגיד שזה 100%, אבל זה 99%. ומי שנתקלה בזה יודעת על מה אני מדברת. עוד דבר מאוד חשוב, למי שלא יודעת, יש לי ערוץ בלוגים, ושם אני הרבה חופרת ומספרת הרבה סיפורים על הלקוחות. לקוחות שהיו לי, לקוחות שקיבלתי כל מיני אנרגיות נורא לא טובות מהם, וסליחה שנייה, אני משתפת ומספרת על מנת לעזור לכל מי ששומעת אותי ושהיא תדע איך להתמודד ושאף אחת לא תתקיל אותה. אז הנה, דיברתי על מישהי שהייתה אצלי 10 שנים, והיא כל פעם היא הייתה גורמת לי עצבים, כי תמיד הייתי דואגת. אתן מכירות את זה בטוח, כל בונת ציפורניים מכירה את זה. יש לקוחה ספציפית, 1, 2, 3, שהן כל הזמן מאחרות, את לא יודעת אם היא תגיע, אין לך תמיד זמן לתזכר אותה, ותמיד זה מעצבן אותך כי היא מעכבת לך תורים. היא יכולה לעשות הרבה מאוד דברים אם היא הייתה מודיעה לך שהיא לא מגיעה. וכזו לקוחה הייתה לי, אני פיתרתי אותה, ואחרי 10 שנים היא עשתה לי עוד פעם את אותו קטע, למרות שיש לי כאן, אני מקווה שרואים את זה במצלמה, את ההודעה הזאת שבגללה רשמתי את זה, כי נמאס לי כבר שאני קובעת טוב ולא מגיעים ולא מודיעים. אין לי בעיה עם זה שלא מגיעים, יש לי בעיה עם זה שלא מודיעים, ואני בטוחה שגם לכן. ובסופו של דבר, אני לא אאריך בסיפור, היא הבריזה לי שוב פעם והיא לא הודיעה והיא לא הגיעה, ואני אמרתי לה בכמה טיפולים לפני שאם זה עוד פעם אחת יקרה, היא תשלם לי על הזמן הזה שהיא לא הודיעה לי. והיא לא רצתה לשלם, היא רצה להתפשר על חצי מהסכום, ואני לא הסכמתי. ולכן היא לא הגיעה יותר, ואני אגיד לכם את האמת, אני מאוד כאב לי, מאוד כאב לי, כי זה לקוחה של 10 שנים, זה לקוחה מהבית, היא עברה איתי ואני עברתי איתה כל כך הרבה דברים, אבל אני לא יכולה, כי בסופו של דבר היא פוגעת בפרנסה שלי, היא פוגעת בשעה שלי, אני יכולתי להכניס מישהי אחרת ממקומה. מה זה לא להודיע? אם הן קובעות תור אצל רופא, הן שוכחות להודיע? איפה נשמע דבר כזה? אם יש להן דיון בבית משפט, הם ישכחו ללכת? אין דבר כזה. אני חושבת שמתוך נימוס, כבוד למקצוע, לאדם שמטפל ומחכה לך, צריך להודיע. אז הנה, פיתרתי אותה. הייתה לי לקוחה שעשתה אצלי פעם אחת והגיעה עם תינוק, ועשיתי שוב את הטעות הזאת. לקוחות שמגיעות עם ילדים שיהיו לנו בריאים ולהם בריאים עד 120, אנחנו לא יכולות לטפל בלקוחה שיש ילדים. אני אנתק את הטלפון, מתנצלת. טוב, איפה הייתי? אז הלקוחה הזאת הגיעה עם התינוק ובעגלה, וזה ברור לנו, זה ברור וזה חייב להיות ברור לכל אחת ואחת ממכן, שאפילו היא מתחילה בתחום, את לא יכולה לטפל בלקוחה
כשיש ילדים מסביב. זה לא משנה אם זה תינוק, זה לא משנה אם זה ילד נגיד בין שנתיים, שלוש בעגלה, לא של תינוקות. את לא יכולה, או ילד שאפילו הוא לא בעגלה, שהוא מתחיל להסתובב. טיפול זה מינימום שעה, אם לא יותר, לפעמים אתן מתעכבות קצת יותר. איך ילד יכול לשבת בעגלה? איך הוא יכול לשבת על הכיסא במשך שעה? אין דבר כזה. אני אומרת לכם את זה מניסיון, שזה רק גורם לכם ללחץ ולעצבים. אתם לא מרוכזות בעבודה. אני זוכרת שלקוחות היו מגיעות אליי הביתה, ואני הייתי עובדת בסלון צמוד למרפסת, שיהיה יותר עברו, ואחרי זה היה כל הספות והשולחן והטלוויזיה, והילדים היו יושבים על הספות, והם היו אוכלים במבה כדי שהם יהיו עסוקים במשך שעה, וכל הידיים על הספות שלי, והיה נופל על הרצפה, ואני הייתי יושבת ועובדת וחוטפת עצבים. זה טיפול אישי, זה טיפול אינטימי, זה צריך שקט, צריך ריכוז. אי אפשר לעבוד כשיש ילדים מסביב. הטיפול לא יוצא טוב. הלקוחה הופכת להיות עצבנית. אתן יודעות כמה פעמים הלקוחות שהגיעו אליי עם ילדים התחילו לצעוק על הילד שיפסיק כבר ושיישב בשקט ושתיתן לו עונש, כי הוא לא מסוגל. אני שמה לו מוזיקה, היא נותנת לו לאכול, כמה הוא יכול? 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, כמה הוא יכול לשבת? לכן זה דבר שאתן יכולות להימנע מלכתחילה. נכון שאני בבית לא עשיתי את זה, כי הייתי זקוקה לכל לקוחה, ובמיוחד בחופש הגדול ובחגים שכמו פסח, חנוכה, שהילדים בחופש, אז הם אמרו לי, אחרי לי, אין לי ברירה, אין לי איפה לשים את הילד. אבל אני הייתי אוכלת את עצמי. היום זה לא בגלל שיש לי יותר לקוחות. היום אני לא ארשה לעצמי בחיים לעשות את זה, ואיבדתי כמה לקוחות בגלל זה. היו כמה לקוחות שהגיעו, ואיך שראיתי את העגלה בחוץ של התינוק, אמרתי לה, מאמי, אני לא יכולה לטפל בך, אין כזה דבר. למה? ואני רק אכלתי אותו והרדמתי אותו. אמרתי לה, אין, הוא לא יישב שעה, אין דבר כזה. אז בנות, תחסכו מעצמכן, באמת. מי שלא יודעת, מי שלא מבינה על מה אני מדברת, ואומרת בלב, אוי נו, איזה שטויות וזה, מה אני אפסיד לקוחה, תתנסי פעם אחת ותראי שצדקתי. וכל אחת ותיקה בתחום שעברה או עוברת את זה, יודעת על מה אני מדברת ושאני צודקת. אני אומרת את זה רק בשביל לעזור. באמת לעזור ולחסוך ממכן את העצבים ואת התסכול. והרבה מאוד פעמים אני יכולה להגיד לכם, ממש בהתחלה בשנים הראשונות הייתי עושה את העבודה כל כך מהר, כי הייתי כבר יוצאת מדעתי וכבר רציתי כבר לברוח לה, כבר כל היצירתיות שלי וכל האומנות שאני רוצה לעשות לה בציפורן, אין, היא לא נשארה. כי כשאת בלחץ כזה את לא יכולה לעשות עבודה טובה. זה לגבי ילדים, ודיברתי איתכם גם כן על איחורים או על לא להודיע בזמן. יש לקוחות שאני לא יודעת איך להגדיר את זה. האנרגיה שהן נכנסות אליכם ויושבות על הכיסא קשה, כבדה. זה מאוד קשה להכיל את זה. אני לא מדברת על מישהי שחלילה קרה לה משהו במשפחה, משהו אישי, זה חד פעמי. זה לקוחות, ואני בטוחה שאתן מבינות על מה אני מדברת, שהיא יושבת והיא נגד כל העולם, אבל בצורה לא נעימה, בצורה לא יפה, בצורה של לשון הרע הכי נורא שיש, ואתן שותפות לזה. ולא אכפת לי אם מישהי שומעת אותי ואין לה אמונה, או אם יש דבר כזה, כן? אני עדיין תמימה שכולן מאמינות והכל זה, אבל גם אם אין אמונה, זה נורא קשה לשמוע במשך שעה מישהי מדברת רע על השכנה שלה, על הבת שלה, על חמתה, גם על אימא שלה. כאילו האנרגיה כל כך נוראית, ונוסף לכל היא גם מדברת על הבונות ציפורניים הקודמות. תדעו לכם שמישהי מדברת, לא, זה לא לקוחה שאומרת, הייתי אצל מישהי וכל זה היה נשבר לי, הייתי אצל מישהי, פשוט לא היה מחזיק, הכל היה מתקלף. לא זה, שהיא מדברת ממש רע על בונת ציפורניים קודמת, תדעו לכם שזה יגיע גם אליכם. כי כשהיא תחליט לעזוב אתכם, היא תדבר רע גם עליכם. אל תמהרו להשתתף במה שהיא אומרת. סוג של ליהנות מזה שהיא באה אליכן והיא בחרה בכן.
זה ממש לא ככה. השנים והניסיון לימדו אותי שזה ממש לא ככה. היא לא סתם מטיילת בין בונות ציפורניים, כי אף בונת ציפורניים לא יכלה להכיל אותה ולהמשיך לתת לה טיפול. זה לא סתם קורה, וכמו שהיא מדברת עליהן רע, היא תדבר גם עליכן רע. אז תיזהרו מזה, תשימו לב לזה, רק כשאת עובדת הרבה שנים ושיש לך ותק עם אנשים, עם נשים, ואת מתחילה להבין הרבה יותר דברים, אז את הרבה יותר חכמה לא לקחת ללב, מה לענות, איך להתייחס, ולא להיפגע ולא להתייאש מכל דבר. יש עוד סיפור, יש לקוחות שהשעה שלכם הופכת לשלוש שעות. זה לקוחות שהן מאוד קפדניות ומאוד אכפת להן כל דבר הכי קטן בציפורן. אני לא אומרת שלא, מאוד חשוב לה שהכל יהיה מסורטט והכל אותו דבר והאבן תשב במקום וחלילה זה לא מילימטר ימינה, אתן מכירות את זה? ושהמריחה עד הקטיקולה ואין איזה נקודה קטנה שנגעה באור ואתם אחרי שעה כבר ככה. אבל מצד שני, לקוחה כזאת יכולה רק להועיל לכם, כי היא תשפר לכם את העבודה. היא תסתכל על דברים שבתחילת הדרך אתן לא כזה מסתכלות, כי יש לכם המון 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 מהרגע שאתן בונות את הציפורניים עד הפינישים. אז לקוחה כזאת גם תעזור לכם. העניין הוא שיש לקוחות שלא יודעות איפה הגבול, ואז משעה שיכולה נגיד, אם היא באה לשפר לי ואת העבודה ולהראות לי עוד דברים וזה, נגיד לשעה וחצי, זה הופך לשלוש שעות, ואז משהו פה לא נורמלי, לא נורמלי בעליל. אבל אנחנו צריכות להיות עם סבלנות ונחמדות ולכבד כל לקוחה. אבל לפעמים, תסלחו לי, אני מתפוצצת, אני לא מסוגלת כבר. ואז כן, מגיע הקטע שאני אומרת, אני מפטרת את הלקוחה. אני מפטרת אותה ברמה כזאת שאני אומרת לה, מאמי, את כזאת מיוחדת, את כזאת משקיענית, אנחנו לא מתאימות. זאת לא העבודה שלי, אני לא כמוך. אני נותנת סתם דוגמה. איך אתן יכולות להתבטא מול לקוחה? אני לא צריכה להעליב אותה ולהגיד לה, אל תבואי לפה יותר. ממש לא. אבל אני צריכה להסביר לה שבדרך יפה שהיא מביאה לי את הסעיף, היא מביאה לי עצבים, אני לא מסוגלת, יש לי כל כך הרבה לקוחות אחריה, אני לא יכולה שיערס לי היום בכל פעם שהיא מגיעה לטיפול. לתת לה את הכבוד ושהיא יכולה ללכת למישהי שאולי בתחילת הדרך יש לה יותר סבלנות, יש לה פחות לחץ בעבודה. אתם יודעות, זה כמו פאזל בעולם הזה, לכל דבר יש את המכסה שלו. אז זו מתאימה לזו, וזו מתאימה לי, וזו מתאימה לך. זה כמו פאזל, הכל בסדר, גם לגבי הלקוחה שאני נותנת לה את כל הכבוד, וגם לגבינו, שאנחנו לא מתעצבנות, אנחנו בסופו של יום קמות מהשולחן ואוהבות את העבודה שלנו. המטרה שלי שתאהבו את העבודה, לא תסנאו אותה בגלל הכדור המאפן של האקריל, בגלל שאתם משייפות הרבה, ונוסף על כל הדברים האלו יש לכם גם את הלקוחות. אז אני אחזור למה שרציתי לספר לכם. אז הגיעה אליי לקוחה חדשה ועשיתי לה בניית ציפורניים ובייבי בומר, לקוחה מאוד קלאסית גם במראה שלה, חבל על הזמן, כאילו יצא מקטלוג. אני כל הטיפול מסתכלת על הציפורניים ועליה, מרוב שהיא הייתה מהממת, ואני בדרך כלל לא מסתכלת הרבה על הלקוחות, אני כל הזמן עם הראש באדמה כמו שאומרים, על השולחן. והיא רצתה שיבוצים. עכשיו, איזה שיבוצים היא רצתה? רגע, אני חייבת להראות לכם קצת על הציפורן שלי. היא רצתה שיבוצים, הנה אני אראה פה בציפורן, היא רצתה שיבוצים שהם מלמעלה מהמרכז, וזה כאילו יורד בצד, חצי קשת ומגיע לכאן. על פניו זה לא כזה מסובך, כאילו, מה בעיה לעשות כאן אבנים? אז לקחתי סברובסקי, כמובן. קטנים, גדולים, לקחתי גם קצת גליטרים, שכל יהיה נוצץ, כי כל הציפורניים זה בייבי בומר. וסידרתי לה את זה מאוד יפה. עכשיו, אמא שלה חיכתה לה באוטו בחוץ, אני סיימתי את המילוי תוך 50 דקות, משהו כזה, או 55 דקות עם השיבוצים, עד 12:25, כמעט חצי שעה. 25 דקות, 30 דקות, אני מצטערת, אני תמיד אוהבת לדייק. 25 דקות, נגיד, אני יושבת, אתם לא תאמינו, אני מזיזה את האבן לפה, מזיזה את האבן לפה, מראה לה עוד אבנים,
אני חושבת שאני יוצאת מדעתי. אתן לא מבינות איזה סבלנות הייתה לי. ישבה כאן לקוחה אחרת שלי, והיא הקדימה, והיא פשוט הייתה בהלם, היא הסתכלה, והיא יושבת מאחוריה והיא עושה לי ככה. כאילו כמה, כמה, כמה אפשר להזיז את האבן לפה, להזיז את האבן לפה. אני הרגשתי שאני מתפוצצת, אני מתפוצצת כבר. והיא הרגישה שהחוסר סבלנות שלי כבר נגמר. הגיע, הקטע הוא שלפעמים הלקוחות מביאות את הנייד שלהם והן מראות לנו, אתן מכירות את זה, והן מראות לנו עבודה של מישהי אחרת, עבודה מהממת, זה לא משנה מה, ציור, קישוט, אבל אני לא משנה מה. הבעיה זה שלא תמיד יש לנו את מה שיש לבונה אחרת. לי יש אבני סברובסקי כל כך הרבה גדלים. היא שמה דווקא גודל אחר, היא שמה צבע אחר, זה לא משנה מה. היא ציירה לפרח, היא רוצה פרח כזה. אני מציירת פרח, אבל זה לא יהיה אותו דבר. גם מה שאני אצייר פה לא יהיה אותו דבר, זה עבודת יד. כאילו, או מדבקות בכלל, כאילו, כמה מדבקות יש לי, אין לכם מושג אפילו. אז מה, מאיפה אני, ולמה שלי יהיה את המדבקה של זו? זה כאילו, זה לא מציאותי אפילו. אבל אנחנו נורא משתדלות, אתן יודעות כמה אנחנו משתדלות ללקוחות שלנו. והראיתי לה את האבנים, וזה לא בדיוק הייתה אותה אבן, ולכן המראה טיפה שונה. וואי, וואי, תקשיבו, אני עד היום, אני חושבת שעברו חודשיים, עד היום, כל פעם שאני נזכרת בזה, אני נטרפת. פשוט נטרפת, וסיימתי. ואז היא נזכרה שאין לה כסף מזומן. אני לא יודעת אם המצלמה מראה, לא, היא לא מראה את זה, אבל רשום לי פה, אתם יודעות את זה מסרטונים קודמים, פשוט עשיתי שדרוג והזזתי את זה, אצלי התשלום במזומן, אין כרטיס אשראי או צ'קים. והיא עצרה ליד החנות שלי ביום חמישי, ביום ראשון היא באה לבנייה. יו, אני באלם, איזה דברים, איזה כיף, מצאתי אותך וזה וזה וזה. זה היה פה, היא ישבה פה קרוב לרבע שעה. היא באה ביום ראשון והיא אומרת לי, לא ידעתי שצריך לשלם במזומן. תקשיבו, אחרי 25 דקות עם האבנים, אני ככה, ככה. לא הראיתי לה שאני ככה, ישבתי ככה. כאילו, את אמיתית? את רצינית? את לא יודעת שזה מזומן? התייבש לי הגרון. גם אם את לא היית פה ביום חמישי, את יושבת פה רבק שעה. את לא ראתה את השילוט מאחורייך? רשום, לקוחה יקרה, התשלום במזומן בלבד, תודה. איך? אז איך שאת יושבת תגידי לי, אין לי מזומן. בקיצור, התחיל מסע שכנועים שאני אלך לגייס את הכרטיס אשראי שלה באיזה חנות סמוכה, והוא יביא לי את המזומן. אמרתי לה, סליחה, אני לא עושה דברים כאלו. לכי לכספומט, לא, אין לי. מה זה אין לה? אבל אז איך רוצה שלהם באשראי? אשראי זה כספומט. אמרתי לה, מאמי, אמא שלך מחכה לך בחוץ וקרוב לחצי שעה, תלכי אליה, תבקשי ממנה, אתה מזומן. זה פשוט היה נורא, בנות, נורא. עכשיו, היא הביאה את המזומן ולא היה עודף, והלכתי לקיוסק ופרטתי לה, והיא סובבה את הישבן שלה, בלי להגיד מילה, ונסעה. ותודה. באמת תודה. אנחנו לא צריכות אנרגיות כאלו, אנחנו לא צריכות את העצבים. רבק, אנחנו נמצאות במקצוע הכי כיפי בעולם. למה אנחנו צריכות להתעצבן? למה? למה אני צריכה לאכול את הלב? למה את צריכה לאכול את הלב? למה את צריכה לאכול את הלב שלקוחה מתקשרת וצועקת, או לקוחה מגיעה עם כאלו אנרגיות לא טובות ומאחירה לך את כל היום? למה? פשוט צריך להבין את כל הדברים ואת כל המצבים האלו שאני מספרת לכן, ואני אמשיך לשתף אתכן גם בערוץ הוולוגים. כל פעם שאני נזכרת באיזה סיפור, אני ישר פותחת שם את הערוץ ופותחת כאן את המצלמות שלי ומשתפת אתכן. שתהיו חזקות, שדברים כאלו לא ישפיעו על העבודה. יש לכם מספיק עם מה להתמודד, יש לכם את העבודה הזאת. כשאנחנו יוצאות מבית ספרים, גם מיומנות ופרקטיקה, יש לנו מספיק עם מה להתמודד כאן בשולחן העבודה. אנחנו לא צריכות גם את ההתמודדות עם הלקוחות. משהו לא בסדר, תפטרו. תפטרו, אל תפחדו. תלך אחת, ייכנסו עוד שלוש. באמת, אני אומרת לכם את זה מניסיון, כי גם לי זה קרה בעבר. בעבר אולי לא פיתרתי, לא הייתי מספיק חכמה, אבל אכלו לי את הלב. פשוט אכלו לי את הלב, ובדמעות המשכתי לטפס ולטפס ולטפס. אני לא רוצה שזה יקרה לכם.
אני רוצה שתטפסו בלי הדמעות. אתן כל כך טובות, אתן כל כך משקיעות בשולחן שלכן, הולכות להוציא כסף על סדנאות, קונות מוצרים, מעשירות את השולחן. לקוחה שנשבר לה, אתן גם אומרות לה, בואי, אני אתקן לך בלי כסף. עושות לה דברים למרות כל ההתחכמויות ולא לוקחות כסף, ואתן יודעות על מה אני מדברת. אז אם מישהי גורמת לכן כל כך עוגמת נפש וכל כך מורידה לכן את הביטחון, הייתה בונה ציפורניים שהתקשרה אליי עם בכי שהלקוחה הורידה לה את הביטחון וצעקה עליה, למה? למה? בלוק, חסימה, לא טוב לך, לא קרה כלום, תלכי למישהי אחרת. אל תיקחו ללב. אני אומרת את כל זה באמת באמת לעזור לכן, שתהיו חזקות, שלא תתייאשו ולא תפרשו מהתחום. אז אני רוצה לסיים בעוד משפט אחד. לקוחה מפטרת אותך, זאת אומרת היא לא מגיעה יותר, יש לך את כל הכוח בעולם, כל הכוח בעולם לפטר גם אותה. תשתמשי במילים יפות, בדרך יפה, שהיא תבין שאתן לא מתאימות, לא קרה כלום. אבל גם לך יש את הזכות לפטר אותה, ולא רק לה יש את הזכות לפטר אותך. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יעזור ויתרום לכם ויתן לכם עוד טיפה ביטחון להיות חזקות ולהמשיך בדרך הזאת, כי כמו שאני הגעתי בדרך הזאת, אין שום סיבה בעולם שאתן לא תגיעו. אוהבת אתכם המון. תודה לכל המגיבות, תודה רבה לכל הלייקים, תודה שאתן צופות, ונתראה בסרטונים הבאים.